שלום לכולם, כאן אבי, והיום אנחנו נעבוד על חבר שלי. טוב, בואו נתחיל. יהודה! יהודה, בוא! יהודה! יאללה, בואו נתחיל עם הכיף. אני עובד עליו דרך אגב. טוב, יהודה, אני נכנס לסרבר, ועכשיו אתה מזכיר את זה. אני מתקשר עם הרוח רפאים במיינקראפט. כן, תחזור לכאן ותסגור את הדלת. אני מתקשר עם הרוח רפאים במיינקראפט, ואני מתקשר את הרבה, ואם אתה רואה אותה שאתה סיכוי, זה אומר סיכוי מהירות. הבנת? סיכוי מהירות, הבנת? אתה יודע איפה הוא. אתה זה שבנית את הרוב בו, אז אני זה שבניתי את הרוב פה. טוב, יהודה, בוא מהר. הנה, אני רואה אותך כבר. טוב, זה... עוד הפך? דרך אגב, יהודה, שאמרתי שאני רואה אותך כי אני רואה אותך מרחוק. גריפר, לך מפה. כל מיני תחושות אוהבות הבית. אני חושב, אני לא יודע, אני לא רואה. דרך אגב, הרוח רפאים תכעס מאוד אם אתה תכעיס אותה, ואם תכעיס אותה, הם יכולים לקרוס לך את המשחק. אני על אמת, יהודה, תאמין לי. אם אני משקר... לא, אתה פה אף אחד, הם לא מזיקים, אתה רק צריך לתקן את הבית. לקלוט את הקריפר? יהודה, תדבר אותי חזק בבקשה, כי אני לא שומע כלום. לא, אל תעשה כלום לגריפר, תדבר כל הזמן יותר חזק, כי אני לא שומע כלום, יהודה. הרוח רפאים תמיד תסתכל עליך, לא משנה מה. ורק שתדע, זה באמת קיים, יהודה. עכשיו תגיד לי, אתה מאמין לי או לא? היא גם יכולה לשנות ראשים, רק שתדע. אבל באמת אני על אמת, אל תגיד לי שאני משקר לך, כי זה ממש יעצבן אותי, ואני פשוט אנתק אותך מהחשבון שלי. תאמין לי. ואם אני משקר, יהודה, אני אעשה כל מה שתבקש, אם אני אשקר. אבל אני באמת לא משקר, באמת יש את הדברים האלה, אני ראיתי אותם. והם פשוט קרסו לי את המיינקראפט לכמה זמן. היא לפעמים תעזור, אני לא בטוח. אם אתה רואה אותה שהיא מחזיקה TNT, אתה צריך ממש להתנצל, ואולי תשמע אותך ותדעת עברית, זה הרוח של ישראלים. כן, תנסה להתנצל ותדבר יותר חזק, כי אני רוצה לשמוע אותך. טוב, נראה לי כאילו בלייד. עכשיו היא בודקת הרבה דברים בבית. אני רוצה לראות... לא, את תבוא אחריה. אני רוצה לראות את הבית שאתה הכנת וגם אני הכנתי. אבל אני, כמובן, שהם המטומטמים האלה, בטעות, לא יודע לאן הם העיפו אותי, אני לא יודע אם זה הם העיפו אותי. טוב, הם לא העיפו אותי, אבל אני העפתי את עצמי. יהודה, אתה ממשיך לתקן את הבית? אני אדבר איתה בשביל שתתקן איתך. טוב, דיברתי איתה ועכשיו אני רוצה לתקן איתך. מהר, לפני שתתעצבן, כי דברים לא נכונים הרבה, היא מתעצבנת עליהם. אבל הרבה דברים לא נכונים היא מתעצבנת. אני שתדע, זה ממש מציק שהיא הורסת לך את המיינקראפט. זה ממש מציק שהיא הורסת לך את המיינקראפט. הכי מציק בעולם, תאמין לי. יופי. טוב. כן, תמשיך הרבה. יהודה, באמת תאמין לי. כן, תעזור לרוח. דרך אגב, הרוח הזאת זה בן. אני חושב שזה בן. לפעמים אתה שואל ראשים, לכל מיני ראשים. ואל תעקוב אחריה בחיים. נכון אתה רואה את השם שלי? נכון? זה לא באמת השם שלי. היא רק מתחזה לשם שלי, ובאמת היא מתחזה, יהודה, תאמין לי. אם אני משקר... כן, תמשיך.
לפעמים אתה שנה ראשים לזומבי, דברים כאלו. כן, אתה יכול, אבל אם זה יהיה משהו שלא מצא חן בעיניה, ביי ביי לבית שלנו יהודה. לא יודע, אבל משהו שיוצא חן בעיניה. אני חושב שהיא אוהבת את הבלוק פינקי, אבל אני מעדיף לך לשים עוד אפר דיימונד, כי היא אוהבת דברים יוצאים ויקרים במיינקראפט. רק שתדעי, היא ממש לא אוהבת שבונים לפי זה, כמו שזה היה לפני שזה התפוצץ. היא ממש אוהבת אפרת דיימונד, הוא ממש אוהב אפרת דיימונד, כי זה בן. איזה דלת שבא לך, דלתות לא מעניינים אותה. גם, אבל אני לא מציע לך. ווואלה, גמרנו את הכל. כן, אל תדאג, אני אבנה את אני מתכוון רוח, כי אני, כדי להגיד לך למה אמרתי אני, בגלל לא, אני לא זימנתי אותה יהודה, אמרתי לך תאמיני שהיא קיימת. אמרתי אני כי אני מתקשר איתה. אני יודע לתקשר איתה ממש טוב. לא. כן. אתה יכול. אני לא יודע אם אני רואה את זה יהודה. היא יכולה להרוג הרבה דברים, ואתה תשב לך, תעשה מה שבא לך, היא בינתיים מתקנת. הוא רוצה לתקן את הרצפה יהודה, היא רוצה לתקן את הרצפה יהודה. לא לעוף, תהיה עדיין בבית, הרצפה שמחוץ לבית שגם היא חלק מהפיצוץ, שבטעות עשיתי. כן, ממש אוהבת. כן, אז שתדע, אני לא משקר לך. אתה כבר הבנת אותי שאני לא משקר לך ואני לא זימנתי אותה? יופי. כבר הצלחתי לעבוד עליך כמה פעמים, ואתה באמת ידעת שעבדתי עליך, אבל זה האמת שאני לא עובד עליך. ואני ממש לא עובד עליך, יהודה. באמת, אל תגיד טוב. אני לא מאמין שאתה מאמין. אבל אתה מאמין, כן? כן, אני ממש אוהבת. שקט, אח שלך הגיע והוא מציג בטירוף. לפעמים, אם היא ממש שמחה היא תיראה כמו סטיב, אם היא ממש כועסת היא תיראה כמו סקלטון שחור, אם היא בסדר היא תיראה כמו זומבי, ואם היא בינונית אז היא תיראה כמו דלת, ואם היא הכי כועסת היא תיראה כמו סקלטון. הבנת? אם תראה אותה עם ראש של סטיב זה אומר שהיא שמחה והיא לא תהרוס לך. לפני כמה זמן היא הייתה כועסת בטירוף, לא יודע למה, כי היה לה סקלטון שחור. אז תיזהר מסקלטון שחור. היא יכולה להביא לפה מיליון גריפרים או כל מיני מפלצות שאפילו אין במיינקראפט. ותאמין לי, אני לא משקר. אולי תעזור לך עם היער, כי רק היא יודעת איך עושים ביער האמיתי. וגם אני יודעת כי הסברתי לה. היא תהרוס מה שהיא רוצה יהודה, היא רוח. אם אתה תציק לה בזמן שהיא רוצה להרוס משהו, אז היא תהרוס אותך. את האייפד ואת הכל. טוב יאללה, נראה לי שהיא גמרה. את ההזרה שלה. היא עזרה לך. דרך אגב, גם ראש של קריפר זה אומר שהיא כועסת. כנראה אין לך סוללה. תעשה שוב לסלון רחוק. עם האייפד. כן, אבל קודם כל תעשה רחוק לסלון. לא הרבה זמן, שאני אקרא לך.
אוקיי. טוב, אבל יאללה. טוב, כולם, זה היה הוועידה שלי, חבר שלי. טוב, יאללה, ביי.